אתם לקראת שחרור? מעולה. בואו נדבר רגע על פעילות גופנית כאמצעי לקידום בריאותכם. למה כדאי לכם לבצע פעילות גופנית? פעילות גופנית יכולה להאריך את תוחלת החיים ולשפר את איכות החיים. פעילות גופנית רציפה יכולה למנוע מגוון של מחלות כרוניות, סוגי סרטן שונים, מחלות לב, סוכרת, עצירות כרונית ועוד. פעילות גופנית חשובה לכולנו, גם למי שסובל ממחלות כרוניות והגבלה בתפקוד. בגיל השלישי מומלץ לשלב בפעילות שלושה מרכיבים: סיבולת, אימוני כוח ותרגול שיווי משקל. אירובי כולל למשל שחייה, הליכה, רכיבה על אופניים ועוד. אימוני כוח כוללים תרגול משקולות ופעילות בגן האימון בפארק. תרגול שיווי משקל כולל טאי צ'י, עמידת עקב אגודל ועוד. מומלץ לקבל המלצות אישיות מאיש מקצוע מוסמך. למרות היתרונות הברורים בפעילות גופנית, לרובנו לא קל להתמיד בה. תזכרו שפעילות גופנית תמיד עדיפה על חוסר פעילות. אפשר בתור התחלה לעלות במדרגות במקום במעלית. אפשר ללכת לסידורים ברגל במקום במכונית. ותזכרו שתמיד יותר כיף לעשות אותה עם מישהו שאוהבים. אפשר למשל עם הנכדים. בהצלחה.